לשבת כולם. חטאת העוף כיצד הייתה נעשית? היה מולק את ראשה מול עורפה ואינו מבדיל. אמרנו שהוא לא מובדל, רואים את הראש? הראש לא מובדל. מה זה הזיה? הוא מזה, נכון, מהדם שלה מה שנשאר? על קיר המזבח. איפה זה מתבצע? למטה, נכון? לא, אז הולך, היסוד של המזבח הוא הכיסוי דם שם. שירי הדם מתמצא על היסוד, אל המזבח, אל אדמה, וכולה לכהנים. זה נקרא חטאת העוף. איך היא נחלת לכהנים? מושכים את זה, את כל החלקים הפנימיים. לא נריך בזה עכשיו, מושכים את זה מכאן, את המורתו, בסיר מורתו בנוצתה, מושכים את כל החלקים האלה מבפנים, משליכים אותה, נכון, בית הדשן, נכון? מוציאים אלו את האור לגמרי. שיסת הכנפיים? אתה יכול לעשות את זה עכשיו? הוא לא, שיסת כנפיו זה בעולה, תכף נעשה את זה. מוציאים לו את האור ושמים אותו על המנגל. אמור להיות טעים. אתם רואים את הדבר הזה? כן, אנחנו נעשה אותו עכשיו. וואו, אפשר לקטור? אני צריך פה איזשהו... שמים אותו על המנגל. לא על המנגל של... אנחנו נטפל בתכף, אני רוצה עכשיו תרגל את עולת העוף, ואחרי זה נטפל בשניהם, נשים אותם שם. עולת העוף כיצד אתה נעשית? עכשיו אתה מולק אותה שהיא חיה? מה? עכשיו אתה מולק אותה שהיא חיה? לא, אסור.